אז מה נשמע, יעקב ברדוגו? ברוך השם, שבוע מעניין, שבוע מרתק היה לנו, ואנחנו לפני שבועות מרתקים עוד יותר. מערכת הבחירות הזו, הרביעית, לפי דתי, צופנת לנו עוד הרבה מאוד מהפכים. אנחנו נעמוד עליהם במהלך השבועות הקרובים. וכיף אבל... גדול שהצטרפת אלינו כאן לערוץ 20. יש לומר, אנחנו נהיה כאן כל יום חמישי בשעה 8, נסכם את השבוע כל, הפוליטי. נשמע מהגיגים החכמים שלך, אבל בוא תעלי את הכותרת שלך לשבוע הזה. מה מבחינתך היה, מבחינתך הכותרת הפוליטית? אני חושב שהיום המכונן, השבוע היה אתמול בהופעה ובהגעה של ראש הממשלה בנימין נתניהו לנצרת. זה הרבה יותר גדול מאשר, ובדרך כלל אנחנו רואים אירועים היסטוריים בפרספקטיבה של זמן, את האירוע הזה אנחנו נקלוט לפי דעתי לאורך זמן, נתניהו הגיע עם צו פיוס לחברה הערבית בישראל, בעצם הוא עשה את מה שהיה אמור לעשות לכאורה, מחנה השלום, נתניהו הוא זה שיוצר את התשתית, לשלום פנימי, לפיוס פנימי. כשזאת באמת חלק ממגמה, ראינו אותו מבקר גם באום אל-פחם, גם בטירה, מעודד את המגזר הערבי לצאת ולהתחסן, אנחנו יודעים שיש שם גם בעיה בהתחסנות. והרבה יותר מאשר נתניהו מבקר, האהדה שהוא מקבל מהציבור הערבי, זה בעצם הקש ששבר את גב הגמל, היו אותם ארבעה הסכמי שלום שנעשו, ובעצם יצרו איזה זווית אחרת לערביי ישראל, הרבה שנים אני עבדתי מול הרשויות המקומיות הערביות, הייתי בשלטון המקומי, במפעל הפיס, כמעט 12 שנים, ואני מכיר את המסגרת הזו, זה בעיניי אירוע מכונן, רב משמעות יותר מהבחירות האלה של התקופה הקרובה. כן, זה באמת מעניין, ובואו נקווה שזה באמת מייצג איזושהי מגמה במגזר הערבי, מגמה שאומרת, אנחנו רוצים להשתלב, רוצים להיות חלק מהחברה הישראלית, ואנחנו ראינו את זה גם בהסכמה שלהם עם הסכמי השלום. 50-60 אחוזים בעד הסכמי השלום, מה שלא מייצג את הרשימה המשותפת שכולה התנגדה להסכמי השלום עם בחריין ואיחוד האמירויות, מגמה חיובית בעיניי. ועוד משפט אחד בעניין הזה, זה שהם הפסיקו, ערביי ישראל מפסיקים כרגע לראות את הפתרון לבעיות הבריאות והרווחה והחינוך של ערביי ישראל דרך המוקטה, דרך העיניים הפלסטיניות. כן. כדי לפתור את הבעיה שלהם, הם מסתכלים בעיניים שלהם, ולא מה שאבו מאזן, דרך איימן עודה, דרך אחמד טיבי, מעביר להם, וזו דרמה גדולה. מאז הסכמי אוסלו, לא היה אירוע מכונן כן. ישראלי, פנים ישראלי כזה. מעניין מאוד. אז בוא באמת נאמר ערב טוב לפרשנים שלוו אותנו במשדר הזה, דוקטור לימור סמימיאן דרה, שלום ערב טוב. שלום, ערב טוב. ושלום גם לך, לעיתונאי גלעד צביק, ישראל היום, שלום ערב טוב. ערב טוב. האם הפרשנים שלנו בהבימה כבר מוכנים? האם נוכל לומר להם גם ערב טוב? אוקיי, עדיין לא, אנחנו מיד נהיה איתם. לימור, נתחיל איתך, מה הכותרת הפוליטית שלך לשבוע הזה? טוב, אז הכותרת הפוליטית שלי לפי דעתי תלווה אותנו מהשבוע הזה ועד סוף מערכת הבחירות. בסוף הבחירה מצטמצמת והולכת, היא בין ממשלת, נקרא לזה מימינה עד מרץ, תקראו לה ממשלת הכל כלול, או ממשלת ימין. זאת הבחירה. אז תזכרו, ממשלת ימינה עד מרץ, הכל כלול, או ממשלת ימין. אבל אני חושבת שהציבור יצטרך להכריע פה הכרעה לא פשוטה, אבל לפחות שלא תהיה אחיזת עיניים שיש פה שתי אלטרנטיבות של ימין. מעניין. גלעד, הכותרת שלך? אצלי זה אבירי הממלכתיות. זה מתקשר בעיקר למפלגות של סער ושל בנט, שבעצם מאמצים את הנרטיב של השמאל, של ממלכתיות, כמשקל נגד בעצם לימניות. בעצם אתה מתפרק מהנכסים האלקטורטיים שלך בשם איזשהו מושג מופשט שהשמאל קבע שהוא הוא החשוב, ואני חושב שאסור לנו, אסור ללכת לכיוון הזה. אנחנו צריכים להבין שאם יש לך אג'נדה, אם יש לך אידיאולוגיה, אתה צריך ללכת איתה, כמו כן. שהשמאל עושה, ולא ליפול בפח הזה. והשאלה באמת מה יקרה ביום שאחרי, אם מפלגות השמאל יתאחדו, מה יישאר לבנט ולסער מאותם מאוכזבי רק לא ביבי, זה גם סוגיה שצריך לשאול אותה, אבל בוא נאמר באמת ערב טוב לפרשנים שמצטרפים אלינו מתל אביב, נווה דרומי ודוקטור גדי טאוב, שלום ערב טוב. אהלן, ערב טוב. ערב טוב, שלום. כותרת שלכם, הכותרת הפוליטית שלכם לשבוע הזה. נווה. אני אתחיל, הכותרת הפוליטית שלי היא, אל תעזבו את הפייסבוק והטוויטר, אנשי ימין. הזירה היותר רצינית היא שם.
כל המעבר לפארלל ולמיווי הוא מעבר לצורך הדהוד הדברים שלכם עבור אנשים כמותכם. תישארו בזירה, בטוויטר, בפייסבוק, זה שחסמו את טראמפ לא אמור להוציא אתכם אל מחוץ לשדה הקרב הזה, וחשוב שנהיה שם. הכותרת שלי הייתה הכותרת הראשית של ישראל היום היום, שהרמטכ"ל מכין תוכנית מבצעית לעצירת הגרעין האיראני, וזה, אני חושב, הסממן המובהק של תחילת עידן ביידן, שיש לנו עכשיו אמריקה הפייסנית במזרח התיכון. כן, מעניין, ואנחנו עוד נעסוק, עוד נעסק בזה, נעסוק בזה בהרחבה. אנחנו מתחילים. טוב, אז אנחנו כאמור עם תוכנית פוליטית חדשה, קדושה, שתסכם כאן בכל יום חמישי את כל העניינים הפוליטיים של השבוע. יעקב ברדוגו ילווה אותי כאן מדי שבוע. היום יהיה לנו כאן סקר מנדטי מיוחד, אז שווה לכם להישאר ולחכות לו. נתונים מעניינים, נכון? ברדוגו, אתה כבר הספקת להציץ בתוצאות. עוד לא נגיע אליו. נתונים מאוד מעניינים, למרות שאני אגדיר פה, אני לא מהאוהדים של הסקרים תוך כדי, אבל אני כן למד מגמות, ויש פה מגמות שצריך להתייחס עליהן. תשמע, בשורה התחתונה, הסקרים האלו משפיעים על מה שקורה בסיעות, במפלגות, לאן הם לוקחים, לאן הם מושכים. הסקרים שהמפלגות עושות לעצמם, הם הסקרים שבעצם משפיעים. הסקרים האלה הם יוצא יותר, במקומות אחרים, לא אצלנו, כן? הם יותר היו בעבר, מעין איזשהו אינדוס תודעתי, לקראת מה רוצים לקחת. אני מקווה שאצלנו זה לא יהיה, אבל אני כן למד מגמות, לא מתייחס לתוצאות. כן, מעניין, אנחנו נדבר גם על וננתח אותם. כן, נדבר באמת גם על אותה קרבה שדיברת עליה של בנימין נתניהו למגזר הערבי, על הפיצול בשמאל, על הממש מפלגות, רסיסי מפלגות, אם אפשר לקרוא לזה ככה, בקרב השמאל, האם יהיו שם ייחודים, וגם מה קורה בציונות הדתית, בנט יורה על סמוטריץ', סמוטריץ' יורה בחזרה. ראיתי שיש הפסקת אש. יש בינתיים הפסקת אש? בשעה האחרונה ראיתי שחגי סגל עורך מקור ראשון הציע לשני הצדדים להפסיק כן. לראות זה בזה. השאלה אם זה יביא לחיבורים או לא, זה גם מעניין. ראיתי תגובה של ימינה, ראיתי לייק של בצלאל סמוטריץ', אולי שם הם יתחילו. כן. זה בהמשך לדברים של נווה. נווה אמרה, להמשיך להתעסק בטוויטר ובפייסבוק. כן, שזה גם מתקשר למה שאתה גילה. אני חייבת להגיד בהקשר של... כן, כן נווה. של סמוטריץ' ובנט, אני בהתחלה חשבתי שהפיצול הזה יעשה רע. אבל היום אני חושבת שיש בזה אולי יתרון, כי יכול להיות שהפיצול, ברגע שסמוטריץ' לא יהיה עם בנט, יכול להיות שהוא ימשוך קולות מסער של אנשים שהם יותר מרכז ימין, סמוטריץ' יעבור בזכות חברה לבן גביר, ואז אולי נזכה בכל העולמות, גם סמוטריץ', גם ימינה, וככה יהיה גוש ימין מלא. אני דיברתי עם סמוטריץ' אתמול במשך שעה, בפודקאסט שלי בשומר סף, והכותרת שיצאתי איתה זה איך אני אתנסח בעדינות, בנט לא הולך לגוש ימין. אז אם זה הנתון שבנט לא הולך לגוש ימין, אז כל מה שסמוטריץ' ינגוס ממנו יכול להיות רק לטובה, ואני מניח שאני מצטרף בזה לחברתי לימור, אצלכם באולפן, אני מניח שהיא גם היא לא עצובה. השאלה אם אין את החשש שאחת מהמפלגות, אתה יודע, לא תעבור את אחוז החסימה, מה אם סמוטריץ' לא... זיכרון מועד א' מוכר לנו. זה שידור חוזר גם של מועד א', שהוא עוזב ברגע האחרון את הימין, את הציונות הדתית בנט, ומשאיר אותם ברגע האחרון. זה לא ברגע האחרון. אני בדרך לפה שמעתי את הרעיון של סמוטריץ' אצל גדי, בשומר סף, והוא אומר בפירוש, אנחנו לפעמים אומרים, אוקיי, יש את הדברים שאומרים בחוץ, יש את הדברים שאומרים בפנים. סמוטריץ' אומר שבפירוש, גם בתוך הישיבות, בתוך המפלגה, אומרים, אנחנו בשנים הקרובות מתעסקים בקורונה, בעצם מתפרקים מכל הדגלים של הימין. זה נורא בעיניי. זאת גם הייתה אחת הביקורות, אגב, של סמוטריץ' על בנט, שהוא אומר, לא קיבלתי שום הבטחות על הקווים האדומים שלנו כאנשי ימין, אלא בעיקר התעסקות בקורונה, וזה פחות מעניין אותי כרגע. אבל כדי לחזק את נווה, אולי תתני את הכותרת המעניינת שיוצאת מהסקר הזה, או גדי, או... כן, אבל לפני שנגיע לסקר, אני רוצה ככה לעשות איזה טיזינג קטן, לפני שנגיע לסקר, אנחנו כן דיברת על הסולחות בציונות הדתית, אז אולי מסתמנת איזושהי סולחה בין שרה נתניהו לנפתלי בנט ואילת שקד, היא מתראיינת היום כאן אצלנו בערוץ 20 לשרה בק, בואו נראה קטע. אבל הוא לא ידע לקבל את ההפסד, מסתבר שהוא כביכול קיבל אותו, אבל מתחת לפני השטח הוא לא קיבל, ו...
הצעד הסופי היה עזיבה, אבל ברור שהייתה חתירה וחתרנות גם קודם. ואת חושבת שרבים אבל... ילכו אחריו מתוך לא, הליכוד? לא, אני חושבת שלא. אני חושבת שמי שהלך זה אנשים שהחליפו מפלגות קודם גם, ושיש להם מניעים אישיים כאלה או אחרים ובטח לא ניכנס. זה כן, זה מפלגה של פליטים. רוב האנשים שבה הם אנשים שחצו קווים פה ושם, אני לא חושבת... יש סיכוי לסולחה עם הילד שקד ובנט? לא צריך סולחה, כי לא היה ריב מוצהר, אבל מי שבדרך כלל, אני לא רוצה להיכנס, מי שבדרך כלל במשך שנים רבות מדבר עליי, בין אם זה בתדרוכים לעיתונאים שמגיעים אלינו, בין אם זה, אני רואה את זה בין השורות, איזה מצד שלהם עליי, אז צריך לשאול אותם קודם את זה, וקודם כל התנצלות על כל מה שהם לאורך השנים הוציאו עליי. מה אתה אומר? אני בעד סולחה של כל השחקנים מימין ומימינה, ויש רגעים מסוימים שצריך להתאחד. בואו לא נשכח שנפתלי בנט והילד שקד ישבו בממשלות נתניהו בשנים האחרונות, וכרגע יכול להיות שהקטטה הזו כן תוביל להגדלת הגוש. נפתלי בנט לא פוסל את נתניהו כמו גדעון סער. המפלגה של גדעון סער היא אחרת לגמרי, היא מחזירה ממש את בלי חירות ומקי, כן. היא בלי הליכוד כן, ונתניהו. כן, אבל אנחנו שוכחים שגם שם יש שנאה ארוכת שנים, התמיכה של... התמיכה שלהם בחוק ישראל היום, אני אזכיר לך, יש שם שנאה יוקדת ארוכת שנים, אבל אני חייבת להגיד לך רגע, רגע, גדי רצה להגיד משהו. כן, גדי. אני רציתי להגיד שהמפלגה הזאת היא כולה מורכבת מנוער התחייה, והתחייה כבר עשתה את הנזק לגוש ימין ב-92, אני אז רקדתי משמחה מזה, אבל הנה זה כל האנשים האלה מנוער התחייה, ויש מצב שהם הולכים לעשות את זה עוד פעם לגוש. ואשר לנפתלי בנט, הסימן שסמוטריץ' עוזב, זה אומר שהמפלגה הזאת יש לה שם ימינה, היה צריך לקרוא לה מרכזה, אבל היא כבר לא מפלגת ימין דה פקטו, זה לא שאלה אידיאולוגית, זה שאלה במה היא הולכת לטפל. אם היא לא הולכת להרים שום דגל ימני, ולרבות הדגל של המשילות, הם לא אומרים שום דבר אף פעם הנושא, זה ממש מדהים. כלומר, יש פה פוטש נגד ראש ממשלה ימני, והם שורקים הצידה. גזי, נמשיך את הקו זה של... זה יחד עם העזיבה של סמוטריץ', אומר שימינה זה לא מפלגת ימין. נמשיך פה... את הקו של... אגב, אני חייבת להגיד, בדיוק, בהקשר של הסולחה של שרה נתניהו, זה לא נשמע כמו סולחה. כן, זה לא נשמע כמו סולחה. כמו שגדי אמר לי כאן בשקט. אבל אם נמשיך את הקו שלך, נווה, אז יכול להיות, תראי, כל ממשלות נתניהו קמו עם תמיכה של מפלגות מרכז, בין אם זה ציפי לבני, בין אם זה בוז'י הרצוג, ובין אם זה בני גנץ. אז בוא נגיד, אם תהיה ממשלה בתוספת של מרכזה, כפי שקורא להם גדי, לימינה, אז יכול להיות שזו תהיה מפלגת, ממשלת ימין מרכז. בוא נגיד שאנחנו יכולים לחיות איתה די בקלות, יותר טוב, מאשר כן. לחיות אני, עם גנץ. נכון, אבל אני גם חייבת לתת כאן את הקונטרה ולענות לך, גדי, ולהגיד שמהצד השני אומרים לך מפלגות הימין שהם לא הליכוד. איפה היו כאן 10 שנים ממשלת הליכוד? למה לא טיפלו במערכת המשפט? מה עם סוגיית המסתננים? מה עם פינוי חן אל אחמר? מה התיישבות הצעירה? יש גם את הקונטרה, זה בדיוק העניין. זה בדיוק מה שמנסות לעשות עכשיו. הרי זה האבסורד הכי גדול הוא לבוא ולקטר על עשור שלם שלא עשו מספיק בענייני משילות, שאני מסכימה לגביו. רק צריך להזכיר גם את הקונטקסט שהלך 10 מנדטים של כחלון, שהלך את לפיד לפני כן, האח שנכנס לממשלה, כלומר לא הייתה ממשלת ימין. וממשלת אחדות עם גנץ, כלומר. ועכשיו, כשיש, על פי כל הסקרים אגב, מעל 65 מנדטים לימין, ואם אני מציעה את גדעון סער ושם אותו בגוש הרק לא ביבי שמאל, אז לימין יש מעל 65 מנדטים. במצב הזה, כשבאות מפלגות, הן מתלבטות לאיזה גוש הן שייכות, ומה בדיוק הן עושות, זה מבחינתי החלטה טרגית. אז זה באמת מעניין לימור, כי השאלה היא באמת מה גדול יותר, הרצון שלהם להקים ממשלת רק לא ביבי, נכון? או הרצון להקים ממשלת ולכן, ימין, ובאמת לעשות כאן שינויים. ולכן זאת צריכה להיות ההכרעה. בסוף צריך, כן, להצמיד את כל המרואיינים האלה לקיר, ולשאול אתם שאלה אחת פשוטה. כשהאלטרנטיבה תהיה הקמת ממשלת ימין, האם אתם תהיו בה? וזה לא משנה, אין פה כן ביבי. גודל המפלגה שלהם, זה מה שיקבע. אם הם יהיו 20 מנדטים, בוודאי, אם הם יהיו 20 מנדטים, התשובה תהיה רק לא נתניהו. אם הם יהיו בין 6 ל-10 מנדטים, במהירות,
ובסחילה אל תוך ממשלת נתניהו. אבל זה גם מסר מבלבל ומבולבל. הרי אם נגיד באמת בוחרי ימינה שמסתכלים פה ואומרים, רגע, על מה הם מדברים? נתניהו לא עשה 10 שנים, דברים שהם גם נכונים וגם באשמתו. אבל מה אתם בעצם אומרים? מה האלטרנטיבה שלנו? להמשיך לא לעשות? עם מרץ. עם מרץ זה בטוח יצליח לעשות. זה פשוט לא הגיוני. אין ספק בכלל. עם מרץ איילת שקד תמלא 6 שופטים לבית המשפט העליון. אני חייבת להגיד עוד מילה לגבי איילת שקד והסיפורים החרדים שהיה השבוע, שזה מרתק, שפתאום אנחנו שומעים את ימינה מתחילה לדבר נגד החרדים. אגב, זה היה כבר ביוני עם מינוי לבתי הדין הרבניים, שאיילת שקד התפרצה במליאה וממש איבדה את העשתונות על אנחנו אמרנו שיתנו את הכל לחרדים. זה עוד דבר שהוא ככה מסמן את הכיוון שימינה לא פוזלת למרכז, אלא באמת יוצאת קצת עם סיסמאות שמתקרבות לליברמן בנקודה הזאת. כן, מעניין. טוב, אנחנו ממש כפסע מסקר המנדטים, אבל אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחר כך, סקר המנדטים המיוחד של ערוץ 20. אל תלכו לשום מקום. חזרנו, ואנחנו רוצים לדבר עכשיו בהרחבה על הקריצה למגזר, מיד נגיע, לקריצה למגזר הערבי. תכף סקר, תכף נהיה שם. אנחנו קודם עם סקר המנדטים המיוחד, בואו נראה. 68 ימים לבחירות שאלנו את הציבור לאיזו מפלגה היו מצביעים לו היו מתקיימות הבחירות היום. הליכוד ממשיכה להוביל עם 29 מנדטים, גדעון סער זוכה ל-14 מנדטים, יש עתיד בראשות יאיר לפיד עם 13 מנדטים, הרשימה המשותפת עם 12 מנדטים, ימינה בראשות בנט עם 10 מנדטים, ש"ס עם 9, יהדות התורה עם 7, גם ישראל ביתנו עם 7 מנדטים, הישראלים של רון חולדאי עם 6 מנדטים, מרץ עם 5, כחול לבן עם 4 מנדטים בלבד, ומפלגת הציונות הדתית בראשות בצלאל סמוטריץ' עוברת את אחוז החסימה עם 4 מנדטים. מי שלא עברו את אחוז החסימה, המפלגה הכלכלית בראשות ירון זליחה עם 2%, עוצמה יהודית עם 0.4%, מפלגת ותיקי ישראל של דני אטום 0.3%, מפלגתו של בוגי אלון כמו גם מפלגתו של עופר שלח, מפלגת הבית היהודי ומפלגת העבודה לא עוברות את אחוז החסימה. כן, מה אתם אומרים? תקווה חדשה של גדעון סער יורדת ב4 מנדטים. זה כששאלנו את פרופסור איצי כץ ממאגר מוחות, מה הייתה התוצאה בסקר הקודם שלו. הוא אומר בין 4 ל-5 מנדטים ירידה של גדעון סער, כדי שנגיד כן, את זה. כן, בסקר של מאגר מוחות. מאגר כן. מוחות. ושימו לב לעניין של ההתאמה לראשות ממשלה. יש לנו את הגרף הזה, אולי לא, שאלו אני אותו. אני חושב 12%. עוד לא הגענו אליו, כן. אוקיי. בוא אז נדבר על המנדטים קודם כל. אוקיי, אז לגבי המנדטים, קודם כל כמובן הירידה של גדעון סער, אני חושב שהוא ציין מקודם שסמוטריץ' עובר את אחוז החסימה, אבל זה על הקסקס. זה גבולי. וזה מאוד גבולי וזה מאוד מסוכן, וגם אני לא רואה מי הוא יכול לחבור. כי אנחנו רואים אני לא חושב שהוא יצטרף לבן גביר, ובכל מקרה זה פחות מחצי אחוז. הבית היהודי, כמה? 0.1%, אין לזה כמעט משמעות סטטיסטית. למרות שאנחנו רואים שמצביעי הציונות הדתית כן מתחייבים להגיע לקלפי. כלומר, בניגוד אגב לימין, ליכוד, ימין, ימינה, שם ב-77% אומרים שהם יגיעו להצביע, שזה מאוד משמעותי, זה אומר שהמצביעים שלו הם מצביעים בטוחים, אז יחסית זה עדיין מסוכן. לתנודתיות, נכון, ברור שזה קרוב מדי, אבל אני אומרת משהו אחר, הרי איך היו מציגים את הסקר הזה בערוץ 13, למשל? היו מראים לנו, קודם כל, יש גוש להפיל את נתניהו, נכון? הם אומרים גוש 61, והיו סופרים את המשותפת. איך היו אומרים את הגרפים קודם? הם היו סופרים, איך הם היו סופרים? הם היו סופרים מסער, וכן, וימינה, ועד המשותפת. ואומרים, הנה, יש פה מהפך, בסדר? זה. אז אנחנו מבינים שאין מהפך, אלא אם כן באמת יש כוונה להקים ממשלה מכאן ועד למשותפת ביחד, אבל עדיין לימין, ללא ספק, על שלל מפלגותם, יש עוד הרבה עבודה, הליכוד פה רק 29 מנדטים, ש"ס מתחזקת, אגב, אני לא אתפלא שאם יש לזה קשר, אגב, לאותה בדיוק ענייני כתבי אישום. נווה, בוא נעבור לנווה. אז בואי באמת, בוא נעבור לנווה וגדי שם בתל אביב. כן, אני רוצה להתייחס למשותפת. שיורדת במנדט לדעתי, מהבחירות האחרונות, שעד שלושה. 13 מנדטים. שלושה. ואנחנו מדברים כל הזמן על המשותפת המגזר הערבי, בהקשר של כמה מהמגזר הערבי הצביעו לליכוד. אני לא בטוחה שזו השאלה הנכונה. כי לדעתי גם השאלה היותר מתאימה בהקשר של הבחירות היא כמה לא יצביעו למשותפת הפעם.
כלומר, אם פחות מהמגזר הערבי יצביעו למשותפת, גם זה ישפיע על סך הקולות בסוף ואיך הוא יתחלק בין הגושים. מעניין, מעניין. גדי? אני מקווה שהציונות הדתית עוד תעלה. אל תשכחו שבצלאל רק עשה את המהלך. השאלה גם מה יש לו מבחינת תשתיות. אחד הדברים עם מפלגות אישיות כמו ימינה או ימין החדש שהייתה קודם, זה שזה דבר קונספטואלי שצף באוויר, בניגוד נגיד לבית היהודי בזמנו, שיש לו סניפים ויש לו תשתיות ויש לו מכינות ויש לו בני עקיבא, והשאלה כמה מהתשתיות האלה יעמדו גם לרשותו של בצלאל סמוטריץ' ואיך הוא ינצל אותן. אז אני אומר, 4 מנדטים זה נקודת ההתחלה, אני חושב שזה דבר קריטי בשביל בריאות הגוש שהציונות הדתית תיכנס לקואליציה, מפני שאנחנו צריכים להבטיח מנוף מספיק חזק בשביל לטפל בנושא המשילות, ואנחנו לא רוצים שנתניהו יעמוד בפני ברירה קשה שתאלץ אותו לחבור למרכז. אני חושבת שגם בהקשר הזה צריך לדבר על הטראומה של הימין בבחירות מועד א', שבעצם היינו מתוך כמו 1,400 קולות מממשלת ימין. מ-62. נגררנו משם לשלוש מערכות בחירות, אנשים לא קולטים את זה. צריך באמת להגיד את זה. והתודות לאיבט. והתודות לאיבט. וגם לימין החדש. איך איבט היה עד לא מזמן לשון המוזניים, והוא כבר לא. כן. אם אני מסתכל על הסקר הזה ומתייחס אליו כאל מגמה, בניגוד נגיד לערוצי הטלוויזיה, זה לא סקר דרמטי, זה לא מייצר מציאות, בסך הכל מגמות, ואני רוצה לקחת אתכם לכמה מגמות. ההיחלשות של גדעון סער היא בעצם ההיחלשות של ההבנה של מחנה השמאל שהוא לא מספק את הסחורה כבר שהוא מועמד לראש ממשלה. אני חושב שאנחנו נמשיך ונראה ירידות במספר מנדט, ירידה במספר המנדטים שלו, ככל שהוא לא יתאים מבחינת השמאל להביא את הסחורה הזו. הליכוד עולה במגמה של עלייה. אנחנו שומעים אגב שהתחילו שם הפגנות בהבימה, אז אם תוכלו טיפה להחליש את הרעשי רקע שם, אנחנו נודה לכם. סמוטריץ' מאוד מעניין, כי סמוטריץ' עובר בפעם הראשונה את אחוז החסימה, ויש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה, כי בדרך כלל, בהתחלה אתה צריך לקבל את הדחיפה שלך, אני חושב שזה יעלה ודווקא מהחרדים. יש קבוצה חרדית מאוד גדולה, בוא נגיד החבדניקים, שהצביעו בדרך כלל ג' ויש קבוצה של צעירים חרדים, שאני חושב שהמצאו בית, בית אבל למה לא, אבל למה לא מראש להיכנס להרפתקה הזו? הרי זה כל כך מסוכן, גם מבחינתו, גם מבחינת בנט. כי בנקודת זמן הזו, אנחנו רואים שזה מגדיל את הגוש. זה מגדיל את הגוש, והסיכוי דווקא לעבור את ה-61, אני מאוד אופטימי מהמגמות האלה. כרגע יש 59 כאלה שלא פוסלים את נתניהו. אני שם שם את ימינה, כי ימינה, אם היא תהיה ב10 מנדטים, היא תיכנס לממשלה בראשות נתניהו. אז אני רוצה... ככה מבנט, אני מניח שסמוטריץ' ירצה לקחת מבנט, ואני מניח שבנט לאורך הקמפיין פחות ידבר על קורונה ויותר דבר על עניינים ימניים. וגם אולי מהליכוד. הקטטה הזו משאירה את הכוחות בתוך הימין, ודווקא לנווה, אני רוצה להגיד, המשותפת יורדת ב3 מנדטים, לא במנדט אחד, יש להם 15 מנדטים עכשיו, דרמטי. אז בואו רגע נראה את הסקר הבא שערכנו, סקר ההתאמה לראשות הממשלה, הנה. שאלנו את הציבור מי לדעתו המתאים ביותר לכהן כראש הממשלה. נתניהו במקום הראשון עם 33%, גדעון סער ויאיר לפיד עומדים על 12% כל אחד, אחריהם נפתלי בנט עם 9%, רון חולדאי עם 5%, בני גנץ עם 3% בלבד, 26% מהנשאלים לא החליטו. כן. רק 33% מאלה, נתניהו, קצת מפתיע. אני חושב שזה מסתרים. כלומר, בתקופה כזו אחרי... למה, כל השלושה אחריו, ביחד, הם מגיעים לאחוז שלו. נכון, אבל 12% ללפיד, 12% לסער, אני אומרת... זה פער ענק. ראינו 3 הסכמי שלום, ראינו מבצע חיסונים ענף. איך אתה מסתרים את זה? לא, זה מספרים די משמעותיים, אי אפשר לזלזל בזה, כי זה נותן, זה כמעט 33, זה נותן כמעט 40 ומשהו. 45 מנדטים. לא, וגם הפער, לעומת סקרים אחרים, הפער בינו לבין סער עצוב. וכל השאר, גדעון סער ואלה נותנים בעצם את גודל הכוח שלהם בתוך הסקר. שתי הערות ברשותכם לעניין הזה. הערה ראשונה, 30% לנו, זה אומר שיש עוד קרב מאוד גדול על להביא הביתה והקשיות ישלפו, והערה שנייה, תזכרו את מועד ב'. במועד ב' ליכודניקים לא הגיעו להצביע, הם התביישו,
וכרגע כנראה זה עובר בשמאל. כרגע בשמאל יש קבוצה גדולה, 100, 150, 200 אלף, שלא יבואו כי אין להם למי להצביע, כי הם מתביישים במה שקרה לשמאל, זה הרבה, יכול להיות דרמטי. הרבה מהם הולכים אחרי סער ובנט. נכון, אבל זה מצביעי גנץ, שבסך הכל המפלגה הזאת הייתה קיימת שנה, זאת אומרת, זה לא איזה מצביעים שאת אומרת שהם קשורים למפלגה עם מוסדות ודברים. מאוד פריחים. הם מאוד בדיוק פריחים ונעים. אם מסתכלים על סער... ולכן הסיכוי שהם יגיעו להצביע בצורה מוחלטת. שוב, אגב, רואים, לגבי יש עתיד, רואים ששאר המצביעים כן רואים שהם יגיעו במשהו מעל 70%. כן, אבל זה תקרת זכוכית. נכון, אבל... 12-13 מנדטים שלא קבועים לעומת אלה של סער וימינה שהם מאוד מתנדדים. וחשוב מאוד להגיד, במידה ומפלגות השמאל מתאחדות בנט וסער בבעיה חמורה, כי אז יהיה מנהיג חדש. בעיקר סער, דרך אגב, בעיקר סער, יותר מאשר נפתלי בנט. יכול להיות שזה יגור אותם לאיחוד, אני לא שואל. סער המצביעים שלו, אם מסתכלים לפי הסקר, זה בעיקר מאנשים שהצביעו כחול לבן וליברמן. אנשים שהצביעו לליברמן בבחירות הקודמות. כלומר, זה מצביעי רק לא ביבי ברמה המפורשת. אני, לפחות לפי הסקר הזה, אין לזה ביקוש ברמה של להיות מנהיג. נווה וגדי, אתם חושבים שהמספרים הללו השתנו אחרי שכבר כל האוכלוסייה, בעזרת השם, עד מרץ תהיה מחוסנת, האוכלוסייה הבוגרת? מה אומר הנתון הזה של הסקר? כי הרי מצביעים בסוף לא לפי, רק לפי מי שאתה מתאים לך לראשות הממשלה, אלא לפי... המפלגה. במקרה הזה, מה שבלט לי לעין זה שרון חולדאי, יש אנשים, כי יש לו שלטים כאלה, יש רק שני מנהיגים בישראל. ושני מנהיגים, זה נתניהו והוא. אז אתה כאילו, אתה מסתכל על השלט, אתה אומר, שני מנהיגים בישראל, ורק אחד מהם עובר את אחוז החסימה. אבל אני רואה שהוא, גם השני עובר להחזבתי את אחוז החסימה, וזה דבר, תראו, הוא רץ על טיקט ערכי, אבל הוא נשאר ראש העיר ומקבל מזכורת בתור ראש העיר. כאילו, הוא זורק את החכה, לדוג קצת ערכים, נראה מה יצא. אם לא יצא, מקפלים את זה וחוזרים ללשכה ברשות העיר. זה בעיניי דבר מחוצף על סף המושחת. אני גם חושבת שאנחנו שוכחים שנכנס לבית הלבן עכשיו נשיא דמוקרטי, ממשל עוין לישראל, ונתניהו כבר הוכיח את עצמו, והוא גם יאמר את זה. אני כבר עמדתי מול אובמה, עמדתי מול ממשל עוין, אני היחיד שיוכל לעמוד מול הממשל העוין הזה, והוא יגיד, מכל המועמדים, אני הכי מתאים, ויעלו לו האחוזים. שזה באיזשהו מקום גם קצת מסכן, מה שנקרא, מי שמפנטז על איזושהי ממשלת ימין על מלא, ממשל ביידן כנראה יסכל את כל הפנטזיות הרומנטיות הללו של מה שמתכננים לעשות כאן, בהנחה ותקום ממשלת ימין. כן, מתחשק לך בסוף להגיד, לא כי יאיר לפיד. הוא יעמוד מול ביידן. כן. הוא אמר שיש לו קשרים עם הדמוקרטים, עם המפלגה הדמוקרטית, הוא כבר יסדר. הוא צייץ. עם ננסי פלוסי, זה. חבר של אילן עומר, אני בטוח. אנשים מדברים על המפלגה הדמוקרטית כאילו, אנחנו עשינו איזה טעות שנצמנו לטראמפ, ועכשיו זה יעלה לנו ביוקר. כאילו זה תלוי בנו. המפלגה הדמוקרטית, יצא ספר מצוין של בחור בשם גדעון ישראל, על מה קרה למפלגה הדמוקרטית. המפלגה הדמוקרטית הולכת ומקצינה בכל החזיתות, והאופנה הפרוגרסיבית, הציונות בה זה אייטם מסומן לרעה, וזה לא במקרה, יש ממש חברות קונגרס, חברות בית הנבחרים אנטישמיות מפורשות. אז זה בדיוק לוקח אותנו, אז זה בדיוק גדי לוקח אותנו לעניין הבא שלנו, כי בית הנבחרים בארצות הברית החליט אתמול על הדחת הנשיא טראמפ. אוקיי, אנחנו עוד לא נדבר על ארצות הברית, בסדר, איתמר, אנחנו נמשיך לדבר על מה קורה במגזר הערבי ובנימין נתניהו. שזה בעצם סיפור פנים ישראלי מאוד גדול, בעצם מה שעשה נתניהו, האיגוף הזה שלו, האיגוף הכמעט אנכי, חדירה אל מעבר לקווים של השמאל, ובעצם שינוי דרמטי, הוא לא רק בעניין של בחירות, הוא בעניין של איך אזרחי ישראל הערבים תופסים את ישראל. ומישהו הזכיר קודם את ליברמן, כן. אז ליברמן היה זה שאמר עליהם שהוא רוצה לעשות חילופי שטחים, כן? כן. וחילופי השטחים האלה זה במילים אחרות, אנחנו לא רוצים להגיד. כן, אז בוא נראה קטע. לאחר שחתם הסכמי שלום עם מדינות ערביות מרוחקות, לקראת הבחירות החל נתניהו בתהליכי פיוס גם מול הקהל הערבי המקומי ישראלי. במרדף אחר הקול הערבי הספיק ביבי איש ערב לפלרטט עם ראש רשימת רע"מ אבס מנסור,
לבקר במרכז החיסונים בתירה ולמסור הצהרה פומבית בנצרת כשהוא מלווה בראש העיר. בדרך התנצל גם על ההתבטאות ההיא ממערכת בחירות 2015. זו הזדמנות להתחיל עידן חדש ליחסים בין יהודים וערבים ולאזרחים הערבים של מדינת ישראל. עידן של כבוד, עידן של שוויון, עידן של ביטחון אישי, של שגשוג, עידן של הזדמנויות, עידן של עוצמה. כל זאת רק בחודש האחרון. נתניהו נע בהמוניו בניסיון להביא את קולות ערב או לפחות במטרה לגרום להם לנוע בכמויות קטנות יותר אל הקלפי. כן, האם נראה שינוי של ממש במגזר הערבי בתקופה שלהם בבחירות לימור? יש משהו חשוב, כי אני ראיתי בימים האחרונים בתקשורת, נקרא לה, לא יודעת, המיינסטרים או הלוסטרים או השמאל, איזשהו ניסיון להשתמש במהלך הזה, ותכף נדבר מה החשיבות הפוליטית שלו, אבל להשתמש במהלך הזה דווקא כדי להכשיר את הרשימה המשותפת. ובעיניי זאת האמירה הגזענית. זאת אומרת, כשערבי חייב להצביע לרשימה המשותפת, כמו שנגיד שכל היהודים צריכים להצביע לאותה רשימה, יש הטרוגניות בחברה הערבית, כמו שיש הטרוגניות בחברה היהודית. הקריאה של נתניהו הוא לא לעשות אמברייסמנט לרשימה המשותפת ועל אלה שתומכים טרור ומתנגדים למדינת ישראל ולישות הציונית שנמצאת פה, אלא לבוא ולהגיד לאותם ערבים בחברה הערבית, תצביעו לרשימה ציונית. תזדהו איתנו ועם הדגל של מדינת ישראל, ונעשה ביחד פעולות אזרחיות, לא לאומיות, משותפות. זה אחד. מה שהרשימה המשותפת, כולל איימן עודה, שיושבת מול באולפן, חוזר ואומר, הוא אומר, קודם כל, הפלסטינים, קודם כל, תדאגו לעם הפלסטינים ביוש, אחר כך, כן. לערבי ישראל. זה סיפור שונה לגמרי. אגב, המשפט שאותי הכי צמרר, כן. אחד מחברי הרשימה המשותפת, אני לא זוכת עכשיו מי זה היה, הוא התראיין ברדיו, והוא אמר, אני מבחינתי מתנגד להסכמי השלום עם מדינות ערב, כי הן טובות לנתניהו. זה פשוט מגוחך. ולפעמים כי... למה זה מגוחך? למה? איך השמאל מתנהל פה? השמאל היהודי, איך הוא מתנהל פה? לא צריך שיהיה מישהו מהרשימה המשותפת. כן, כשאנחנו רואים את ערבי ישראל נוסעים לאיחוד האמירויות, גם מבחינתם נפתח שם צוהר לעולם עסקים טוב להם, טוב לנו, טוב לכולם. לשמוע אמירות כאלה קצת עצוב. אני חושב שהשאלה היא, מה שנקרא, ערבי אזרח ישראל צריך לשאול את עצמו, איפה עדיף לי לחיות? במדינה יהודית, דמוקרטית, מתקדמת עם כל הבעיות שיש פה, או לראות כמו יתר המדינות שבאזור, לא להיט גדול. ואני חושב שככל שעובר הזמן, וככל דווקא שישראל מתחזקת, ועובדת קיומה כמדינה חזקה ועוצמתית במזרח התיכון, הולך ומתבססת אצל אנשים, הם מבינים שמה שנקרא צריך, כדאי להצטרף לספינה, כן. אוקיי? וצריך שתהיה מדינה חזקה. כשזה הולך בד בבד עם, עם ההתנתקות העולמית מהסכסוך הישראלי-פלסטיני, או ההבנה שישראל היא לא זו שסירבה לשלום, שישראל מושיטה את ידה לשלום, שאנחנו לא מקור הבעיה לסכסוך הישראלי-פלסטיני. כן, וברגע שתמיד שישראל חזקה זה דבר טוב, זה גם מדינות ערב מבינות את זה, ועכשיו ממשל ביידן הולך להיות מאוד מאוד מעניין, שבעצם אנחנו נהיה בקבוצה אחת יחד עם הרבה ממדינות ערב, בעצם, לא יודע אם נגד, אבל מול ארצות הברית של ביידן, שרוצה בעצם לחזור להסכם עם איראן, ואני חושב שהדבר הזה מחלקל גם לערביי ישראל, שהם מבינים, איימן עודה אמר, נתניהו לא יחלק אותנו לערבים טובים וערבים רעים, בעצם מה שהוא אמר, זה מי שלא תומך בי, זה ערבי רע, אוקיי? וברור שמי שלא תומך באיימן עודה, אז הוא אדם טוב, לא משנה אם הוא ערבי או יהודי. כמי שהיה מתאם שיחות השלום הפלסטינים בקדנציה הראשונה של נתניהו, בין 96 ל-99, אני רואה דווקא יכולת להגיע להסכם שלום עם הפלסטינים, עכשיו הרבה הרבה יותר מוחשי, מאשר כן. קודם לכן. כי הם קצת ירדו מהעץ. לא, כיוון שהשליית אוסלו התנפצה לחלוטין. גם עם ממשל ביידן? גם עם ממשל ביידן. כי הם הולכים להחזיר את זה בגדול. גם עם ממשל ביידן אי אפשר יותר להחזיר. אם יש לנתניהו הישג כן. גדול, עצום, זה בעצם הפירוק של הסכמי אוסלו. זה לקח למעלה מ-20 שנה, וזה הישג עצום, אולי עולה כנגד כל ההישגים שלו. כן, נווה וגדי? קודם כל צריך לזכור שהליכוד זה באמת עשה למען ערביי ישראל, הממשלה של, ממשלות של נתניהו עשו למען ערביי ישראל, יותר מכל הממשלות הקודמות ביחד. אנשים שוכחים את החלטה 922 שהתתה זרם מסיבי של משאבים, שינתה את העוגה של החלוקה במין אקט
מקיף מגזרי של אפליה מתקנת, שמתחיל בתשתיות ונגמר בחינוך, הנגשת מקצועות וכדומה. אז פה יש קרדיט אמיתי, אבל יש תעלומה בקשר למצביעים הערבים. המצביעים הערבים מצביעים לרשימה שהיא אנטי-ציונית ואנטישמית. וכשבודקים בסקרי עומק כמו אלה שעושה פרופסור סמי סמוכה באוניברסיטת חיפה, אז רואים שכמעט 50% מהערבים, לפעמים זה עובר את ה-50, אומרים על עצמם שהם פטריוטים. זה מונח פטריוטים למדינה היהודית, זה דבר מאוד דרמטי. אז איפשהו בפער הזה יש לפחות פוטנציאל או סיכוי להיכנס ולקחת חלק מהמצביעים שנמאס להם למפלגות ציוניות. ולדעתי גם יש פה ממד, אנחנו שוכחים, בציבור הערבי של ייאוש. האלימות במגזר הערבי היא צרה שלא עוברת. נכון. וברגע שהם רואים ששום דבר לא משתנה בעקבות דברים שהם נוקטים בתוך המגזר, רואים אחר כך עם הערבים, הייאוש הוא גם סוג של משהו שדוחף אותם או לא להצביע למשותפת או לחפש מקומות אחרים. כן. אז בואו באמת נעבור לעניין הבא. נגענו בזה קצת מקודם. בית הנבחרים אתמול בארצות הברית הצביע בעד הדחת הנשיא היוצא דונלד טראמפ. בואו נראה. הוורטיקו שבה מצויה ארצות הברית נמשך, והשבוע בסגת הסחרור הפוליטי הדיח בית הנבחרים האמריקני בפעם השנייה את הנשיא טראמפ. כדי לאשרר את ההחלטה נדרש משפט בסנאט שיקרה רק לאחר יציאתו של הנשיא מהבית הלבן בעוד 6 ימים. במקביל ממשיכות הרשתות החברתיות במסע להשתקת טראמפ, תומכה וגם סתם ימנים. רשת סנאפ היא האחרונה בשרשרת הרשתות שחסמה את טראמפ אחרי טוויטר, פייסבוק, גוגל וטיק טוק. גם פלטפורמות חברתיות ימניות נחסמו מחנויות האפליקציות, ואמריקה נראית שסועה ועל פי תהום. כן, נתחיל אולי איתך, דוקטור גדי טאוב. אנחנו יודעים שההצבעה הזו בבית הנבחרים עוברת למעשה להצבעה בסנאט. עוד לא ברור מתי ואיך זה יקרה, ואם בכלל אפשר להביא דבר כזה להצבעה אחרי שכבר, להדיח נשיא אחרי שכבר נבחר בעצם נשיא חדש. לדעתי, עשויה לצאת להם הרוח מהמפרשים בדרך, אבל כל המהלך הוא לא לגמרי מופרך. הם פוחדים מטראמפ כמו מאיזה שד, כמו מאיזה ג'יני, כאילו אם לא ידרכו על הג'וק הזה, זה קומבינציה, הם כאילו אני חושב לא מאמינים על כוח ההישרדות שלו. אז מה שהם מנסים לעשות זה לעשות מהלך שמשמעותו הוא שטראמפ לא יוכל לרוץ בהמשך. עכשיו השאלה, מה יקרה עם המפלגה הרפובליקנית? כי המפלגה הרפובליקנית היא בין השאר הייתה קורבן של טראמפ, צריך לזכור. היה פה קונצנזוס דו-מפלגתי על הגלובליזציה, על מגמות שמשרתות את האליטה. על זה אובמה אמר, כן. על המוני העובדים שהביאו את משרותיהם לסין, הוא אמר, "The clingers, הנאחזים מאחור." אז עכשיו הממסד הזה התפצל לשניים בצד הרפובליקני שלו, וטראמפ עשה את המפלגה שלו לטראמפיסטית, שזה דבר אחר לגמרי, כן. זה מפלגת אנטי-גלובליזציה פטריוטית. אבל באמת, השאלה כמה יחזור הממסד של הרפובליקנים, ועכשיו יתפוס את החלל שהוא אבל צריך, צריך לציין גם עוד משהו מעניין, כי לצד כל המגמות הללו שציינת, גדי, אתה יודע, טוויטר חוסמת לצמיתות את החשבון של דונלד טראמפ. אתמול בלילה גם יוטיוב וגם פייסבוק, סנאפצ'אט, מעדכנים שהם הולכים לחסום את החשבונות של הנשיא טראמפ. זה ממש על גבול הטרלול בעיניי. זה לא גבול הטרלול, במובן מסוים זה משמח, כי הם היטו את הדיון ושלטו בזרימת המידע במשך כל תקופת טראמפ באופן מאוד בוטה, אבל עם זאת לא בפנים בכיכר העיר. עכשיו הם לקחו, הם לקחו את ה-First Amendment, את התיקון הראשון לחוקה, שזה חופש הביטוי, וירו בו בראש בכיכר העיר. בדיוק, אז עכשיו רואים את זה. הרי הציבור רואה את זה. באופן מסוים, דווקא זה שחסמו את טראמפ, החזיר לו את הצבע ללחיים אחרי האירוע של הפריצה לגבעת הקפיטול. נכון. כי הוא היה על הקרשים, ואז חסמו אותו. ופתאום הם הבינו, התומכים שלו שיצאו נגדו אחרי האירוע הזה, הבינו שהוא צדק. שהרדיפה שהוא טען שקיימת, קיימת.
אני חושב שהתומכים שלו ידעו את זה, אבל אני מציע להשוות את זה לשימוש של השמאל ברצח רבין אצלנו. הם חשבו שהפריצה לקפיטול עכשיו היא הוכיחה את הנרטיב שלהם, שארבע שנים אמרו שהוא דיקטטור, והוא לא היה דיקטטור. עכשיו הם ניסו מהפריצה לקפיטול ניסיון הפיכה, וזה המצעד על רומא, והנה מוסוליני, שלא אומר היטלר, ומיץ' מקונול משווה את טד קרוז לגבלס, ועכשיו זה כאילו הוכיח את הנרטיב לאחור. אז עכשיו מותר להשתיק. השאלה אגב אם זה לא יהיה באוכריהם, אם אנשים לא ילכו ויפגינו מחוץ למשרדים של פייסבוק, של טוויטר, של סנאפצ'אט, כי זה ממש חוטא למטרה לשמה הקימו את הרשת החברתית. זה יהיה באוכריהם באופן אחר. עכשיו אם הם יסתמו את הפה לימנים, הם יאלצו אותם להערך מחדש ולהתחיל למצוא אלטרנטיבות. אז זה לא קורה ביום אחד, זה קורה לאט לאט, אבל אמזון לא שולטים בכל העננים בעולם, ופרלר ימצאו דרך אחרת לשדר. ועכשיו, בגלל האבולוציה של התקשורת תהיה כזאת, שפייסבוק וטוויטר וגוגל כבר לא יכולים לתפוס את כל הזירה. אז אולי מאז יצא מתוק. ומעבר לזה, הם יקבלו את ניקי היילי ב-2024. שתי הערות לעניין הזה. 75 מיליון אמריקאים הלכו והצביעו עבור טראמפ. זה לא כמה עשרות אלפים שהגיעו לגבעת הקפיטול. 75 מיליון אמריקאים הצביעו, שמו פתק, כל כולו טראמפ. הדבר השני, ביידן והמשטר שלו יהיו עסוקים מאוד עכשיו בכל מה שקורה בפנים על ארצות הברית. זאת אומרת, זה נכון שהציונות היא איזה סמל אצל הדמוקרטים ורוצים לטפל בו. אני חושב שהטיפול בתוך ארצות הברית, בתוך אמריקה, הוא כל כך יגזול כל כך הרבה זמן, שיהיה להם פחות זמן להתעסק במקומות אחרים. ומפה אני חוזר לכותרת שאתה פתחת איתה, גדי, יכול להיות שלא תהיה לנו ברירה אלא לעשות את הפעולות לבד. בלי אמריקה. כן, כשיש משהו כל כך מכעיס בעובדה שטוויטר מאפשרת לחמינאי לצייץ בחופשיות בחשבון הטוויטר שלו, לקרוא להשמדת ישראל, לכתוב בטוויטר שלו שישראל היא סרטן ממאיר, לא פחות שיש להסתירו, אבל לחסום את הטוויטר של הנשיא היוצא דונלד טראמפ, זה אפשר. זה מותר. וצריך לקחת את זה גם לישראל, סליחה, אבל לדבר על הסחף המרקסיסטי, קומוניסטי, בולשיביקי שהיה פה בשבוע האחרון, מיום רביעי שעבר ואילך, נגד ימניים ונגד הימין, בטוויטר, ברשתות, בתקשורת, נכון. שקיבל פתאום איזה רוח גבית היסטרית לעשות עליהום שהוא לא יאמן. ראינו את זה גם בצורה מאוד מצערת עם אותם דברים שנאמרו על מותו של שדון אדלסון, כלומר ניצלו את זה בצורה הכי הכי בוטה, ובמקום להשוות אגב את אותם ביטויים אולי לא דמוקרטיים למה שקרה כאן במחאת הדגלים השחורים, מנסים איכשהו לצבוע עוד פעם את הימין בסמנים לא דמוקרטיים. ואני רוצה להגיד שוב, אפרופו מה שגלעד אתה התחלת איתו, הימין לעולם לא יהיה ממלכתי, הוא לעולם לא יהיה מאחד, לא משנה כמה שמיר עשה אחדות הוא לא היה מאחד, לא משנה כמה בגין היה ממלכתי, בסוף קראו לו פשיסט. זה בסופו של דבר, זאת אותה טרמינולוגיה של עולם לכאורה לא יעניקו לנו אותה. וזה לא משנה איך נתנהג לפי הכללים. הדרך היחידה היא להפסיק ולחפש את ההצדקה מהצד שלהם, ולדעת בדיוק שיש לנו בדיוק את אותה הזכות, ובדיוק את אותה יכולת להתבטא ולומר את הדברים בדרך שלנו. ואני חושב שההתנהלות של המפלגה הדמוקרטית של חלקים במיץ' מקונל, זה ממש בגידה במצביעים שלהם, כי ה-approval rating של טראמפ בקרב הרפובליקנים מתקרב ל-100%. המצביעים הרפובליקנים אוהבים את טראמפ, הם לא אוהבים את הממסד שהיה קודם לכן, והעובדה שעכשיו הם חוברים לדמוקרטים בגלל שטראמפ שינה את אופי המפלגה, זו חרפה וזה ירדוף אותם, ואני לא מוצא מכלל אפשרות שטראמפ יקים מפלגה משלו, ו... ימים סוערים ומדאיגים מאוד בארצות הברית. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, אל תלכו לשום מקום. טוב, אם הייתם יכולים לשמוע איזה סודות מדינה ברדוגו מגלה לנו פה בזמן הפרסומות, אם היינו יכולים להראות לכם קצת מהדיונים, אבל אי אפשר. אבל אנחנו נעבור אל העניין הבא, גם עניין סוער היום. גלעד, בית המשפט העליון, מעביר היום ביקורת על הפרקליטות בעניין תיקי נתניהו. בוא תסביר לנו. מעביר ביקורת הפרקליטות ומעביר ביקורת על בית המשפט המחוזי, שבעצם הרי בית המשפט המחוזי סוג של זרק את הפרקליטים של נתניהו, את מרבית הבקשות שלהם, ובית המשפט העליון אומר, הייתם צריכים לנמק, הייתם צריכים לקבל חלק מהבקשות. אנחנו מדברים על דברים שיכולים להיות מהותיים, למשל קלסרים שהיו אצל שלמה פילבר,
שעשויים לגלות שאולי בעצם ההנחיות לעסקת בזק לא הייתה מצד נתניהו, או למשל שיחות שאילן יהושע מחק, ובעצם פרקליטי נתניהו רוצים בעצם להחזר אותם, רוצים לשחזר אותם, והפרקליטות אמרה שבעצם אין, היה על זה איזושהי סגה. כן. ובעצם תסביר, נקבע... אילן ישועה הוא עד מרכזי בתיק, שלא כן. יודעים איזה עד הוא, והוא אחד הנהלים הגדולים. לפי הפרקליטות אומרים, הוא במעמד עד מדינה, אבל הוא לא עד מדינה, כי הוא בא בעצמו מיוזמתו, לא היה צריך לעשות עד עסקה. עד מדינה זה מישהו לכן, שעבר עבירה והוא עבריין. כן. והוא קיבל גם 12 מיליון שקלים כן, מה, עכשיו, עכשיו, מהרווחים. עכשיו תבינו מה קורה. זה בעצם, אילן ישוע זה העד המרכזי של תיק 4000, הוא הציר של תיק 4000, בלעדיו לא היה תיק. הוא בא לפרקליטות עם טלפון, עם הקלטות. אחרי שנה שהוא רואים, מקליט. אחרי שנה שהוא מקליט, עכשיו הם רואים שחלק מההקלטות מחוקות, והיה לי שיחות עם אנשים של הפרקליטות, איך זה לא מדליק לכם נורות אדומות? איך אתם לוקחים את העד הזה באופן אמין, ואיך אתם בונים תיק שלם על בסיס הדבר הזה? השופט יוסף אלרון מורה לחשוף חומרי חקירה חדשים. כן, הוא בעצם מורה להעביר, בעצם הבקשה הייתה להעביר לידי פרקליטי נתניהו מסמכים, או הקלטות, או במקרה הזה ניסיון בעצם להחזר שיחות, שהפרקליטות אמרה, זה תרשומת פנימית, זה לא חומר חקירה, וכל מיני תירוצים כאלה, והשופט אלרון לא מקבל את כל הבקשות, יש חלק שהוא לא מקבל, אבל הוא מקבל הרבה מהם, ואני חושב שזה הישג יפה לפרקליטים של נתניהו. אני רק אגיד מילה על הנוסח, כי אני חושבת שחשוב שהצופים יקשיבו למילים, כן? שאומר אותו שופט אלרון, אני מקצרת לכם, אבל בסוף, התנהלות מעין זו גובלת בהטעיית הנאשם, עלולה לפגוע בהגנתו, בוודאי שאינה מתיישבת עם חובת ההגינות הכללית המוטלת על התביעה. כלומר, הוא נוזף בפרקליטות, על דפוס ההתנהגות. כבר אמרה רות גביזון שהסיכוי שנתניהו יקבל דין צדק או משפט צדק הוא לא קיים, וזה עכשיו מתברר אחרי שהיא הייתה באותה קבוצה שניסה לגייס אליו מנדלבליט כדי שיעצימו לו את הדברים. שימו לב שהוא אומר. גדי ונווה, אנחנו רוצים לעבור לכם, לקחת גם מכם כמה מילים בעניין הזה. אני מרגישה קצת כמו הסכמי אוסלו. שכל הזמן אמרנו, זה יתנקם בנו. הדבר הזה יתנקם בנו, וכשזה קרה, אמרנו לכם. אז הימין אמר לאורך הדרך, אתם תראו שהדבר הזה יתפוצץ. זה לא יחזיק מים. והנה, זה לא מחזיק מים. אני חושב שבסוף יזכרו את שי ניצן כמי שהטביע את הפרקליטות. ואני חייב לצטט בהקשר הזה את הראל סגל, שלדעתי תפס את כל העסק בדימוי. הוא אומר, אנשים על הרבה זמן הם עשו, התערבו בפוליטיקה באמצעות חקירות, אבל עכשיו, זה לא שהם הלכו גשר רחוק מדי, עכשיו הם ניסו לצוד את מובי דיק. כשאתה מנסה, תקראו את מובי דיק, כשאתה מנסה לצוד את מובי דיק, אז גם הספינה שלך טובעת. עכשיו אתה אומר לעצמך, אם היה פה פרקליטות נורמלית, אז כשנוגעים בחקירות ראש ממשלה, זה קודש הקודשים של הדמוקרטיה, אתה מצפה שהכל יהיה לפי הספר, נקי, שקיפות מקסימלית, והאנשים האלה התנהגו ההפך, כאילו זה שצדים את ראש הממשלה, אז מותר הכל. עכשיו, כנראה התרבות הארגונית שלהם לא הכינה אותם לזה שכולם הסתכלו עליהם, כי אתה מסתכל על זה, אתה אומר, אם פה הם מעגלים פינות, אז מה הם עושים בחקירות של אנשים רגילים? תראה מה קורה, כי מאחורינו יש הפגנה. זאת אומרת, אנשים הוזנו מהמידע הזה שעבר עליהם כל הזמן, יצאו לרחובות, היו בטוחים שזהו. עכשיו, בית המשפט בבעיה, הוא רואה את התסיסה שיש בציבור, איך הוא פוסק? אז חייבים קודם כל לשבח את בית המשפט, מפני שיש פה סוציולוגית קליקה, ויש אצלנו יותר מדי שופטים שקודם יהיו טובעים. ואז כשרות גביזון אמרה שהיא לא חושבת שיהיה משפט צדק, לדעתי היא התחסה לאספקט הסוציולוגי. כן. זה אותה קליקה, אנשים האלה לא ייתנו לפרקליטות כזאת סתירת לחי מצלצלת באופן ציבורי. ועד עכשיו, אני חייב לומר, אני לא יודע איך זה יימשך, הדרישות של בית המשפט לגבי תיק 4000, שהם אמרו, מה זה הסמטוח הזה? תגידו לנו פה מי השם במה, ותעשו סדר באיסה
הזאת שהגשתם לנו. זה דבר, 23 פרקליטים הכי מיומנים, יחד עם אגף איפסיכה מסתברה, ובסוף הם מגישים משהו שבית המשפט אומר להם שזה הרמה מהבילה של... כן, גדי ונביא, אבל אנחנו מיד... אני אחת מהאנשים שגילו לאחרונה שהייתה חלק. מיד נחזור לכם, אנחנו חייבים לעבור עכשיו, קודם כל להודות לדוקטור לימור סממיה נהדרש, ולהגיד ערב טוב לך, איתמר פליישמן, שנגיש את הפטריוטים היום. כן, ומה שיהיה לנו היום, כמובן נדבר על הסיפור, גם על הסקר שהיה כאן קודם, נדבר על הסיפור של אריה שיף והסרטון שצולם היום, כמובן נדבר על מה שהיה היום בבית המשפט עם ראש הממשלה, פסיקה בעיניי לפחות, לא פחות מדרמטית, בית המשפט מעביר לפרקליטות פה הוראה חד משמעית, שאני לא בטוח שבפרקליטות חשבו שאנחנו נעביר, ועוד יהיה לנו מלא עניינים ומלא נושאים, ויהיה ממש נחמד, וכדאי שתבוא ויהיה איתמר בן גביר, שמסתבך עם הדלת ולא מצליח להיכנס, אבל תראו אותו עובר מאחורה. כרגיל אצלו. בלי מסכה, שים מסכה איתמר, כן? בדיוק. והביאו פה בני אשכנזי ומוריה קור, בקיצור שווה לבוא. יש למה לחכות, איתמר פליישמן, תודה רבה, מיד אחרינו הפטריוטים. תודה רבה לך, יעקב ברדוגו. תודה ניתן. היה כיף גדול, אתה תהיה כאן שוב בחמישי הבא, סיכום שבוע פוליטי. תודה רבה לך, גלעד צביק. תודה רבה גם לנווה ולגדי מהבימה, וכמובן לדוקטור לימור סממיאן דרש. תודה לכם שצפיתם מיד אחרינו הפטריוטים. שיהיה לכם שבת שלום וחודש טוב. להתראות. תודה.